6/6/2022, ואמר אדוני, נתתי לכם הכל מכל, את השמיים, את האדמה, את הבריאה. שימו פה אדמה, זרוקים ברחוב, תראו, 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 תראו מה, מה האדמה שאלוהים נתן לכם, תראו, תראו מה אלוהים נתן לכם, תראו, תראו, תפוחי אדמה כמו זבל, מזון, אתם לא צריכים לקנות, רק תבואו, תתכופפו, תאכלו, תאכלו, כל זה שלכם. נתתי לכם את השמיים, נתתי לכם את המים, את האדמה, את הבריאות, את האמונה, את אלוהים. ומה אתם נתתם לי? הלכתם, סגדתם לפסל הביבי. האמנתם בחיסון הסינתטי, חיסון הרעל, שאלוהים נתן לכם את החיסון האמיתי בין 4 מיליארד שנה בגוף שלכם. הנה, אני לא מחוסן. תראו איך אני עושה ספורט. אני רצתי היום 20 קילומטר, 8 בערב. אני ארוץ שעתיים עד 22:00. לא יקרה לי כלום. כי יש לי את האמונה של הקדוש ברוך הוא. יש לי את האמונה של השמיים. יש לי את האמונה של האדמה, של השמיים ושל הכל הקוסמוס הזה. ואתם האמנתם ברעל החיסונים. אתם האמנתם וסגדתם לרעל החיסונים. אתם היום נחשבים למתים. כי אתם, תראו איך אתם נראים. אתם עייפים. אתם שחוקים. אנשים הולכים ברחוב, חיוורים צהובים. לא יכולים לעלות במדרגות. לא יכולים ללכת. הרחובות ריקים, הים ריק. הכל ריק. השמדתם את האנושות. השמדתם את עצמכם. בגלל שהפסקתם להאמין באלוהים. מה יותר טוב להאמין בחיסון? זה יותר טוב? הנה אני, בן האלוהים. רוח הקודש שמאמין רק באלוהים. אני אפס, אני אפר לרגלי הקדוש ברוך הוא. והאמנתי רק בבריאה, רק בבורא. ועשה אותי חזק והגן עליי בעילת השם. אתם בגדתם באלוהים ועשיתם פסל ותמונה לחיסון. היום מות, תמותו. נתתי לכם את היקום, את האמונה בקדוש ברוך הוא. נתתי לכם מזון מהאדמה. תראו כמה תפוחי אדמה. תראו, תראו. שימו לב. נתתי לכם הכל מכל. בריאות, מערכת חיסון של הקדוש ברוך הוא. רוח הקודש הייתה בתוך הגוף שלכם. שמיים, אדמה, ים, אוויר. קוסמוס, שימו לב לקוסמוס. מה אתם נתתם לי? פסל? אמונה בזריקות הרעל? זה היה טוב לכם? עוד שלחתם את הילדים שלכם? דינכם נגזר. שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אמן, אתה הוא האלוהים.